כי מי שחושב שהחבטות שחבטו בצבא באחרונה בעיניי שלא בצדק לא מפריעות לתפקוד של הצבא, אני חושב שהוא שוגה. כאילו לשמאל יש חזקה על החברתי ולימין יש חזקה ובעלות על הביטחוני. המציאות שהולכת ומתפתחת שתשפיע עלינו יותר ויותר בשנים הבאות היא מציאות שמסכנת את המדינה היהודית דמוקרטית. כשזה יש הון שלטון צריך שיהיה חברה שלטון, ואם החברה תדע לדרוש מעצמה התנהגות מסוימת, אני מעריך שגם המנהיגים שלה ידעו להתייצב בראש הכלמים החדשים האלה. צריך להיות עיוורים כדי לא להבין שיש לנו מחלה פוליטית מזה 20-30 שנה שהולכת ומחלה את אותה מדינה שהקמנו בעמל כל כך גדול ובהישג כל כך גדול. אני רוצה חברה מתוקנת שבה כל הפסיפס ימצא את עצמו יושב בנוחות במשבצת שלו כשווה בין שווים,